העץ. לחצתי, בסדר. כן? יופי, רואים אותך. טוב, דברים שיאמרו יהיה לי לו נשמת מירן, אברהם, חי, בן ויקטוריה ויעקב רוח השם תניחנו בגן העדן. אומנם דברים לא פורמליים, אנחנו נמצאים א-פורמלי, אז נאמר דברים גם כן לא רשמיים. מה שאם כן, מירן בעצם הוא שימש לכולנו, לכולנו אנחנו אומרים, אלה שנולדו בין, מספרים, בין שנות ה-1930 עד 1980, הוא שימש דוגמה בכך שא' בזמנו לא היה לנו את האינטרנט, לא היה לנו את כל הרשתיות הזאת, לא היה לנו את הלפטופים וכיוצא שכל כך אנחנו עסוקים בכל מה שנעשה, אלא בני דודים בעצם היה אחיזה של בני המשפחה שהיינו הולכים למשפחה, באים לא רק בתוך המשפחה היינו נפגשים, גם החבורות שהיו מגיעים לארץ, שני מקומות ראשיים בירושלים היה ביתו של חנום בנה והרב מורד, וזה ביתו של דוד דניאל ודוד הרחל, שהיינו מבקרים שם אצלנו בתור אזרחים ישראלים שהיה לנו אזרחות כפולה. זה היה בשבילנו מאוד מרגש לראות את בני דודים שלנו שנמצאים הרחק בארץ ישראל, שעוסקים ביישובו של ארץ ישראל, ואנחנו נמצאים בסלטה ושמנה עוד מתקופת כורש שנשארנו שם. אבל מאוד מעניין שאתה, אני ב-67 היינו, הרי מירן היה מתארח אצל בני משפחה, גם היה שכן שלנו ביוספטל בכפר סבא ליד קלקליה, ושם חטפנו את כל הפגזים וכיוצא, ומירן שנסע לבת זוגתו את רינה, אני קיבלתי משימה מאמא ללכת לבדוק אם מירן הגיע או לא הגיע. אז לא היינו יודעים שזה, עומדים להתחתן. אז מירן שהיה מגיע ממש עייף ויגיע מעט, אולי שבועות שכן ישן, לא ישן, והיה לו דירה שם ביוספטל, ואני הייתי צריך לעלות בתור ילד קטן בין 4 בין 5 לעלות בין התריסים לראות אם הוא ישן או לא ישן. אם ישן אז להביא אותו אלינו הביתה להתארח בשבת. ואז מספרים על מלחמת ששת הימים, שאז בזמנו הביא את פשוט את האלבומים, מה שהיה שם ואיך שהם נלחמו אחד לאחד בקרב מגע עם הלגיון הירדני על מנת לנצח, כיוון שלא היו יורים שם בכותל. ואז אתה רואה את פה שריטות, שם שריטות, ומוציא חרב ומוציא לי את כל החנג'ר הזה, מה שהערבים היום משתמשים. אז אתה רואה את הדבר הזה, עם זה נלחמנו על מנת להציל את הכותל. ואז אתה רואה את כשאתה מתבגר, אתה בגיל 5, מה אתה יודע מה זה חרב, פיפיות, מה זה חרב קטן, גדול, מה עמדו ואיך ניצחו. פתאום אתה שומע על צנחנים, אבל בסוף מסתבר שאוגדה ירושלמית דווקא הגיעה לראשונה לכותל, ואתה רואה שכתוב של היסטוריה, כל הדברים האלה, ואתה מגלה שבני דודים שלך ודודים שלך עסקו ביישוב ארץ ישראל. כשאתה לומד סוציולוגיה ואתה מגלה באמת מה עומד מאחורי כל הדברים האלה שכתוב ההיסטוריה, לצדד לצד אחד ולהתעלם מצד השני. אבל מאוד מעניין בתור דמות חינוכית, בתור אחד שהוא עסק בצורכי ציבור, בגמילות חסדים, זאת אומרת הוא היה ראשון ואמיץ וגיבור בכל, אומר מי החכם הלומד מכל אדם ומי הגיבור הכובש את יצרו. הוא היה בין אלה
שהיה ראשון ואמיץ בקליטת העלייה של המשפחה, אם זה דוד מנסור עם הילדים שאכן שהוא הגיע, היה ראשון שהוא קלט אותם יחד עם דוד דניאל, היה בין הראשונים שהיו הולכים ועולים לרגל אליו בכדי להתייעץ על כל דבר ודבר איך להיקלט בארץ, במיוחד אחרי 79. לא רק דמות חינוכית, איש חסד שמרבה אהבה ומחזק את הציבור, אם זה בתור קצין החינוך הראשי במשמר הגבול, אלא גם כן במשפחה. וכל זה שהמפקדים שלו שאלו אותי איך זה יכול להיות, אמרתי בכל זאת איש אציל כזה שיוצא ממשפחה, אז אכן משפחה כזאת של כולם בני דודים, בני תורה וכולם מרביצי תורה ברבים וכולם נמצאים יחד, אמו נמצאים בארצות הברית, את חלק שלו נראה לי בארץ ישראל 30 שנה עשה. מה שנותר בעצם להרביץ תורה ברבים בתפוצות, ואכן הוא הצליח לא רק לחנך את בניו אלא עד 100 בני מצווה, אלא גם להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, ובכך לקיים את כבד אביך ואת אמך, בכך שהוא היה שנים רבות רחוק מההורים שלו, אז בכך הוא רצה בעצם גם לחזק אותם ולעמוד לימינם. שיהיה זכרו ברוך.